עצמות של אמא, כתבה ריקי זקן. לאמא שלי היה מה שאין להרבה אמאות. לאמא שלי היו שתי צמות. כן, לאמי היו צמותיים שהגיעו עד מותניים. וסומק טבעי בין החיים. אמא שלי היפה, כשהיא מספרת על צמותיה, בורקות שתי ימיה. הביטו, הצמות הגיעו עד לפה, עד לעינה. היא מצביעה על מותניה. מספרת על צמותיה ומחייכת. צמות מהאגדות, היא אומרת. ואז, כשעל צמותיה, היא חולמת, פתע מתעוררת. ומספרת עוד, איך הייתה ההרגשה, כשהיו לה עצמות, מה שאין היום להרבה אמאות. אמא שלי, המיוחדת, עם או בלי צמותיים, אני אוהב אותה עד השמיים.